כמו גם להם, גם ללינדה גילברג ולריף סבן, שנמצאים איתנו כאן באולפן, בני 8 ו-10, יש מה לשאול. הבאנו גם את מי שתיתן את התשובות. סגן אלוף במילואים טלי ורסנו, אייסמן, מסבירת פיקוד העורף לילדים, שלום לך. לצערי נפגשנו כבר לא פעם, ולצערי מדינת ישראל זקוקה לתפקיד כמו שלך. ברשותך נתחיל דווקא עם הילדים. אנחנו שמחים שאנחנו פוגשים אותך, זה לא לצערנו, רק הנסיבות... לא, לצערי התפקיד הזה הוא בכלל נדרש, אבל... לינדה, מה שלומך? בסדר. את אומרת בסדר, למרות שהתשובה הזאת מאוד קשה למבוגרים. כששואלים אותנו מה שלומכם, אנחנו לא כל כך יודעים מה להגיד. נכון. כן. יש רגעים מורכבים יותר מאשר סתם בסדר? פחד אולי? אני מרגישה קצת פחד מהמצב הזה, ואני מאוד מפחדת, כי יש לי הרגשה, כאילו, של חשש, שכל מיני חששות יש לי בפנים, ואני ממש מפחדת מהמצב הזה, ואני מאוד מתגעגעת לאבא שלי גם. הוא נמצא במילואים? כן. אז אני מבין לגמרי, אני גם רואה לך לוחית קטנה בעיניים שלך. כן? את יכולה לשלוח לו נשיקה, דרך כלל. אני בטוח שהוא יקבל. ריף, בן כמה אתה? אנחנו מניחים שגם בשבילך, בן 10, שהמצב מורכב, זה לא מה שאתה רגיל, המשחקים עם החברים, פתאום אזעקות. איך אתה מקבל את המצב? זה מאוד מלחיץ. אני לא, כאילו זה מלחיץ באזעקות וכמה שפחות לצאת החוצה. אני מנסה כמה שיותר לא להתרכז במצב הזה ולנסות להשיג את עצמי בדברים אחרים. לאן בורחים בראש, במחשבה, כדי לא להתעסק בדבר הזה? רשתות חברתיות, משחקי וידאו, קריאה, אולי לימודים? בשקט נגיד שהילדים, החברים שלכם לא ישמעו? זה עדיין כיף לחזור. יש מקצועות מעניינים. עדיין כיף לחזור ללימודים ולא להיתקע בזום. לינדה, איך את מעסיקה את עצמך כדי לא לחשוב כל הזמן על מה שקורה? אני פשוט לא מכניסה את זה לראש שלי, אלא מתעסקת בדברים אחרים. אבל יש כל פעם דברים שמזכירים לי את המלחמה, וזה מאוד מלחיץ אותי, אבל אני מנסה להעסיק אותי בדברים אחרים, שאני לא אחשוב על המלחמה, אין אותה. אולי באמת נשאל שאלה ראשונה בשמם, האם זה פתרון טוב של ילדים להעסיק את עצמם בדברים אחרים ולהימנע מדברים שקשורים למלחמה? כן, בטח. אני שומעת אותם. אני חושבת שאפשר לקבל גם הרבה כוח ככה מהדברים שהם אומרים, איך הם עוזרים לעצמם. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל איך שהם נכנסו לאולפן, משהו באינטונציה של כולנו טיפה ירד. התרכך. כן, אנחנו מזמינים את הילדים האחרים לבוא לצפות. אני מקווה גם ללמד אותם ואותכם כל מיני כלים שיעזרו לנו לימים האלו. אבל נגיד שבדרך כלל אנחנו לא רוצים לראות חדשות, סליחה, גם אני. לא. גילאים מסוימים לא צריכים לראות. הם צריכים לראות מהדורות צעירות, מותאמות, וקופיקו, ששם אני גם מופיעה כל הזמן. קופיקו מיד מתגייס בצו 8, והוא ואני וטל מוסרי. עוד יגיע היום שירדן ואני נעביר את השידור לקופיקו מיד אחרינו, כן? כן, אז יש תכנים שהם מותאמים ממש לילדים. ואני יודעת שיש להם הרבה שאלות, אנחנו דיברנו בחוץ, ואני כאן כדי לענות. בוא נשמע. הנה, הבמה שלכם, מה תרצו לשאול? שאלה ראשונה, איך פיקוד העורף מזהה שיורים עלינו טילים? איך הוא יודע על זה? אז נגיד שיש טכנולוגיות מאוד חכמות, כל מיני מערכות שמאפשרות לנו לזהות, וככה אנחנו בעצם מזהים ומוציאים התראה. באזורים מסוימים שומעים צבע אדום, ובאזורים אחרים אנחנו שומעים אזעקה, כמו שבאזורים שלכם, במרכז הארץ. אני אספר שפעם, בצוק איתן, זו מלחמה שהייתה ב-2014, הגעתי לפגוש ילדים בניר עוז, שהיום הם כבר מבוגרים, כבר אחרי צבא, וילד אחד אמר לי, זאת את שאומרת צבע אדום. ואמרתי, לא, מה פתאום? ואז ילד אחר אמר, נראה לך שמישראל אומרים צבע אדום? ואז הבנתי שהם חושבים שאת הצבע האדום אומרים מעזה. למה הם חושבים את זה? כי אזעקה זה דבר נורא מפחיד, ואז בראש הם חושבים שזה מגיע מעזה. אבל מה האזעקה? מה התפקיד המרכזי שלה? בעצם לשמור עלינו, נכון? אז למרות שהיא מגיעה ככה נורא חזק ומפחידה, התפקיד שלה זה שנעזוב את הכל ופשוט ניכנס למרחב המוגן. זה מודיע לנו שצריך להיכנס למרחב המוגן, כי יורים עלינו. נכון, נכון מאוד. אני יכול לתת עוד תשובה? כן. בנוסף? תחשבי שאת גרה... איפה את גרה? בבאר יעקב. מעולה. אז נכון, יש לפעמים דברים שזורקים למעלה. נגיד ילדים זורקים כדורים למעלה.
כמה הכי גבוה אפשר להגיע? הילד הכי חזק שאת מכירה, כמה הוא זורק? 5 הוא מטרים. מגיע גובה של קומה. עד לשם, נכון? כל מה שעף, נגיד מעזה, יותר גבוה מהילד שמגיע הכי גבוה, יש קרניים כאלה, שברגע שמשהו עולה מעל הכי גבוה, הם ישר קולטות אותו. ואז זה עובר ישר לתוך האזעקה. אוקיי? זאת אומרת שאם יש ילד ממש חזק, שיכול לזרוק אתכם כדור ל-300 מטר כזה, אז אולי הוא יפעיל גם את האזעקה. אבל הוא לא יפעיל, כי את גרה באר יעקב ולא באר. ריף, ריף, השאלה מה שלך. אתה רוצה לשאול? איך אפשר למנוע לחץ בזמן אזעקה? שאלה טובה. כן, אז נגיד שאלת שבאמת האזעקה, כמו שאמרתי קודם, היא מפחידה, היא קצת מפחידה, וגם זה התפקיד שלה, כי אם אנחנו נמשיך לראות את הסרט שאנחנו אוהבים וזה, אנחנו לא ניכנס הרעש לתוך שלה המרחב קצת המוגן. מפחיד. מה אתה אומר? הרעש שלה היא מבהילה. מפחיד. נכון. אז הבאתי לכם משהו שאני מקווה שיהיה לכם במרחב המוגן, אם אתם יכולים להעביר להם. בועות סבון, כן? נכון. לפני שאנחנו נשתמש בבועות סבון, אנחנו נעשה איזשהו תרגיל שגם למדתי אותו במרכז חוסן על שם כהן אריס. שימו את זה רגע על השולחן. כשאני אספור עד 3, אני אבקש מכם, ואולי גם החברים באולפן יצטרפו, נרים את הכתפיים הכי גבוה שאנחנו יכולים, בסדר? 1, יוסי לא ממושמע, 2, אבל אני... 3, להרים, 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 להחזיק, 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 לא להוריד, ולשחרר. נשמתם בזמן הזה? לא. נכון. למה אנחנו לא נושמים? כי היינו מכווצים. היינו מכווצים. וגם עשיתי מניפולציה קטנה כזו של לחץ, ובלחץ אנחנו שוכחים לנשום. אז נכנסנו לתוך המרחב המוגן, טיפה ניבלנו, עכשיו אנחנו בתוך המרחב המוגן, אנחנו יותר מוגנים. מה נשאר לנו? נשאר לנו קצת הפחד. אז בואו תיקחו את הבועות סבון, ועכשיו אני מכריזה על תחרות בין שניכם. תחרות הבועה הגדולה. לא הרבה בועות קטנות, אלא בועה אחת גדולה. תודה. תנער. ובואו נראה מי... לא, איך פותחים את זה? רגע, את כל לא הכתום פתחת? צריך לסובב. תנסה ריף את הבועה הכי גדולה שאתה יכול לעשות. אני לא טוב בזה. תנער את זה קודם. כן. בינתיים לינדה פה מובילה, בזה אני לא טוב. אבל כשהיא צוחקת, היא מתקשה לייצר אוקיי. בועות גדולות. הנה. תראו. החוצה, החוצה. תראה את השיטה. אל תעשה חזק, חלש. אני לא טוב בזה. כשעושים את זה תנער. חלש, זה אתה גם כאילו קצת מתנפח. מתרגש. הפתרון וזה שלי מובן. להירגע, פשוט לצפות בילדים מפריחים בועות סבון. נכון. ריף, אני רציתי להגיד לך שפחד הוא לא דבר כל כך גרוע. פחד גורם לכל החושים שלנו להתחדד, וגורם לנו להבין דברים בצורה יותר מהירה, ואצלי לפעמים פחד הוא ידיד, הוא עוזר לי להבין דברים שאם אני רגועה, אני לא תמיד מבינה. כן. ולכן שאלת איך להתמודד עם הפחד, לא תמיד צריך להתמודד, צריך להבין שהוא עוזר לנו, הוא ידיד שלנו, הוא לא רק דבר רע. אני רק אגיד שהתחרות הבועה הגדולה, הטכניקה זה להוציא את האוויר לאט-לאט, וכשאנחנו מוציאים אוויר לאט-לאט, אנחנו בעצם מפעילים את מערכת ההרגעה של הגוף. למה לא אמרת לפני? יש לכם עוד שאלה? כן. כן. יש לי שאלה וגם משהו שאומרים לנו בבית ספר. שלונסקי, סחטן עליך. לא, אתם לא רואים, הוא מותר מפריח גם פה בועות. ליהנות, לא? כן. אומרים לנו בבית ספר שכאילו יש לנו או עוגה או למשל פרח ונר בידיים, ואז זה כאילו לוקחים נשימה מהפרח ואז נושפים בנר, ואז זה כאילו מרגיע אותנו מהנשימות. נכון, זאת עוד טכניקה שאנחנו מלמדים. כאילו להריח פרח, מכניסים אוויר, ומכבים את הנרות של העוגה. אז דמיון זאת גם מודרך מעניין. תודה שהזכרת לנו את זה. ויש לי גם שאלה. כן. אם אנחנו בשטח פתוח ויש אזעקה, אז מה עלינו לעשות? שאלה מצוינת. אז עכשיו הרבה ילדים חוזרים לבית הספר, ואחד הדברים שחשוב לעשות זה לתכנן את הדרך לבית ספר. אז אם אנחנו הולכים בדרך לבית ספר ופתאום יש אזעקה, אם יש מבנה, ניכנס למבנה ונעלה קומה אחת. אם אין מבנה, אנחנו נשכב על הרצפה ונשים ידיים על הראש. מאוד חשוב לשכב, ממש לשכב. אגב, לי ברכב תמיד יש סדין, כי אני תמיד מגיעה לאולפנים ואני צריכה להיות עם מדים. אני פורסת סדין, ככה גם אני בכלל לא חוששת להתלכלך, לשכב. כן. כן, יש ולהישאר סטארט-אפ שם עכשיו 10 של דקות. שמיכות פיקה במכוניות. ריף, הייתה לך גם שאלה? מתי בעצם נחזור לשגרה ממש רגילה?
וואו. גם אם זה יהיה בזמן המלחמה. כן, אז אני אגיד, ריף, השאלה הזאת... גם אני רציתי לדעת על זה, כי אני ממש מתגעגעת לאבא שלי, כמו שאמרתי. ברור. הוא במלחמה, ואני מאוד מאוד גאה בו, שהוא שומר עלינו, אבל אני גם רוצה לדעת מתי תיגמר. אוקיי, אז אני אגיד לגבי שתי השאלות שלכם. קודם כל, זאת השאלה שאני הכי נשאלת. מתי זה ייגמר? אחרי ששואלים אותי אם אפשר להפוך את האזעקה לאוטוגלידה, זאת השאלה השנייה, מתי זה ייגמר. גם אני רוצה לדעת מתי זה ייגמר, גם אני במילואים אגב. ואני אגיד ככה, זה כנראה יימשך עוד קצת זמן, אנחנו מאוד חזקים בתוך זה, אנחנו קיבלנו הרבה כוחות גם מכם עכשיו, אבל אני יכולה להבטיח לכם דבר אחד, זה ייגמר. זה ייגמר. עוד קצת? מתישהו. זה ייגמר. יש לי עוד שאלה אחת. כן. למה יש בעצם בומים שנשמעים לפני האזעקה? אז האזעקה שלנו מכוונת לזה שכל ההתראות שמאיימות עלינו תצא איזושהי אזעקה. אם לא יצאה אזעקה ובכל זאת שמענו איזשהו בום, כנראה שאנחנו לא בסכנה. אם אנחנו בכל זאת בספק ומבועלים או משהו, אפשר להיכנס למרחב המוגן, אבל תדעו שיש איום ממשי, אז אנחנו גם מקבלים את זה. ריף ולינדה, אתם מקצינים על... אני רוצה להרגיע אתכם בעוד שני דברים. אחד, לפעמים אתם רואים על המסך מלא אזעקות. זה לא אומר שהראו מלא רקטות. לפעמים יש רקטה אחת שהיא מפעילה אזעקות בדרך. מראשון ועד הרצליה. אוקיי? אז זה לא אומר שהראו עלינו מלא טילים. לא להיבהל. זו רקטה אחת שעברה בדרך. זה דבר אחד. דבר שני, הצבא היום נמצא במקום הרבה יותר טוב ממה שהיה בהתחלה ואת התמונות שאתם ראיתם. אנחנו תוקפים את חמאס, אנחנו מנצחים את חמאס, המצב הרבה יותר טוב, וצה"ל חזק, ואתם יכולים להירגע. יוסי, אנחנו תכף ממשיכים ונשמע ממך על הכניסה שלך אפשר שאלה אחת קטנה? לינדוש, אנחנו משאירים אותך פה בהפסקת הפרסומות, יש לך ותשאלי- המון שאלות. תשאלי את כל את מי ילדה שאת עם מלא רוצה. שאלות, בגלל זה הבאנו אותך לכאן. לגמרי, ריף תודה. ולינדה, אתם נהדרים. טלי ורסנו אייסמן, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אבל אנחנו חוזרים עם הרשמים האישיים שלך, יוסי, כמי שהיה וביקר עכשיו את החיילים בתוך גבול עזה. כבר חוזרים. המשדר המיוחד בחסות